אז אנחנו צריכים להתבונן בכמה בחינות, איך ממשיכים, ומה המשמעות להמשיך מהדעת העליונה. הדבר הראשון, הבחינה הראשונה שנתבונן בה, זה למעשה גם עיקר העבודה בספירת העומר. אחד הדברים שאנחנו צריכים לעשות אחדות, לאחד ולעשות שלום זה בתוך עם ישראל בעצמו. אנחנו רואים בעוונותינו הרבים כמה מחלוקות יש, כמה הקפדות, כמה כעסים יש בין איש לרעו. זה מתחיל מהמשפחה, הבעל והאישה, או ההורים והילדים, או הילדים בינם לבין עצמם. ואם הם מסתדרים, אז עם הסבא וסבתא לא מסתדרים. ואם מסתדרים עם הסבא וסבתא, אז לא מסתדרים עם האבא של הסבא. ואם מסתדרים כבר במשפחה הכל, אז בעבודה, בלימודים, בחברה, כל הזמן רואים אש של מחלוקות. כל הזמן יש איזה טענות, הקפדות, מריבות זה עם זה. מאיפה זה נמשך? מחוסר דת. כל זה נמשך מחוסר הדת העילה. כי הדת העליונה עושה שלום. אז אנחנו צריכים להמשיך שלום, לראות איך עושים שלום, להמשיך מהדת העליונה לעשות שלום בינינו, בין עם ישראל. הרי אנחנו רואים שעיקר הגאולה ועיקר תיקון העולם תלוי בשלום בינינו. לכן חז"ל אומרים, חז"ל עשו ישיבת מועצת החכמים ובדקו וחקרו והתבוננו לעומק הדבר. על מה נחרב בית המקדש השני? על מה חז"ל אומרים נחרב בית המקדש השני? שנאת חינם. כשאין דעת ואין שלום, אין בית המקדש, אין את הגאולה. כל מה שהמשיח לא יכול לבוא, זה בגלל שאין שלום בינינו. המשיח אומר לנו, והקדוש ברוך הוא אומר לנו, גם אם לא תהיו הצדיקים הכי גדולים, אם תחזיקו את עצמכם אחד עם השני, ביחד בשלום, אני יכול להביא לכם את הגאולה. לכן המניעה הכי גדולה של הגאולה, של הרחמים על עם ישראל, זה דווקא הנקודה הזאת של חוסר השלום. איך אנחנו ממשיכים מהדעת העליונה, איך אנחנו ממשיכים לתוכנו, אלינו כדי לעשות שלום. הדבר הראשון, אם נתבונן, מדוע בני אדם רבים וחולקים זה עם זה? בוא נסתכל קצת, למה יש כל כך הרבה ויכוחים, כל כך הרבה מחלוקות, כל כך הרבה מריבות אחד עם השני. אם אנחנו נתבונן קצת לעומק, עיקר המחלוקות ועיקר המריבות בין איש לרעהו, זה מכיוון שאנשים מנוגדים באופיים, בטבעם, זה רוצה קצת דברים שונים מהשני, ומתבונן על הדברים גם בדרך שונה, יש לו קו מחשבה שונה, ואז הוא גם, על פי הזה הוא גם מתנהג אחרת. ומדוע? מכיוון שכל אחד יש לו שורש אחר, יש לו תכונות אחרות, שורש נשמה אחר לגמרי. זה גורם גם שאנחנו נהיה שונים זה מזה. איך אנחנו יכולים לעשות אחדות בזה, זה עם זה? אומר פרי הארץ, בפרשת שופטים, פרי הארץ היה אחד מגדולי תלמידי המגיד ממזריץ', אומר פרי הארץ, ברגע שאנחנו נבין, שבאמת אנחנו לא יכולים בכלל להבין ולדון את השני, ואדרבה, ואם אנחנו כן רוצים לדון את השני, חז"ל אמרו לנו לכתחילה, אל תדון את חברך, עד שתגיע למקומו. ואם אתה מתעקש לדון, יש אנשים שהם מצד הדין, הם חייבים לדון. זה שורש הנשמה שלהם, אנחנו גם אותם מבינים. אז חז"ל התייחסו גם לזה. ואם אתה חייב לדון את חברך, לעולם הווה דן כל אדם לכף זכות. לכתחילה אל תדון, אבל אם אתה כן רוצה לדון, תדון אותו לכף זכות. פירוש הדבר, אנחנו צריכים להבין, למה לא לדון? אנחנו רואים עכשיו את פלוני, ראובן בן יעקב, מתנהג לא בסדר. תראה מה הוא עושה, איך הוא מתנהג וכן הלאה, לא יפה, כל מיני בחינות. למה שאני אדון אותו לכף זכות? למה שאני לא אכעס עליו? למה שאני לא אקפיד עליו אם הוא באמת מתנהג לא יפה? אומר פרי הארץ דבר נורא מאוד. אתה יודע למה אל תדון אותו לכף חובה? מכיוון שאתה לא יודע למה הוא מתנהג כפי שהוא מתנהג. יכול להיות שההתנהגות שלו, המציאות שלו, יש לו, אתה רואה שהוא כעסן, אתה רואה שהוא קמצן, אתה רואה שהוא מקפיד על כל דבר ודבר, או בעל גאווה. יכול להיות אתה צודק, נכון, יש לו את כל המידות האלה. אבל בוא תשאל את השאלה, למה יש לו את כל המידות האלה? ואז אנחנו שואלים באמת למה? אומר פרי הארץ, מכיוון שהקדוש ברוך הוא נתן לו את כל המידות האלה, והגביר בתוכו את כל המידות האלה, כדי שהאדם הזה, ראובן בן שמואל, שבחיים שלו פה בעולם הזה, יעסוק בתיקון הדברים האלה. ואתה, שאין לך את המידות האלה, זה לא בגלל שאתה יותר טוב ממנו. זה בגלל שהקדוש ברוך הוא לך לא נתן את המידות האלה. אז לכן, כשאנחנו מבינים את היסוד הזה, שבעצם מידות רעות,
תאוות, דפוסי התנהגות לא נכונים, לא מתוקנים, זה דבר לא טוב, זה דבר שצריך לתקן אותו. אבל בד בבד צריך לזכור את עומק הנקודה. האדם לא אשם בזה שיש לו את הדברים האלה. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שכל יהודי יעבור פה בעולם הזה ניסיונות, בחירה ועבודה. ועבודה. וכשאדם בא לעולם הזה, אז אומר פרי הארץ הפוך, יש נשמות מאוד מאוד גבוהות, מאוד קדושות בשורש שלהם, ולכן הקדוש ברוך הוא נתן להם גם עבודה קשה. נתן להם עבודה קשה פה בעולם. מה זה עבודה קשה בעולם? עבודה קשה בעולם זה מידות לא טובות. אז הוא עשה אותו יותר כעסן מאשר את האחרים. הוא עשה אותו יותר משוגע בתאוות מאשר את האחרים. למה? לא בגלל שהקדוש ברוך הוא לא מעריך אותו, לא מכבד אותו, או לא מעוניין בו. הפוך. וכמעט שהקדוש ברוך הוא יודע שדווקא לו יש כוח לעבוד את העבודה הזאת. הוא יותר גדול, יש לו נשמה כל כך גדולה שהוא יכול לעשות את כל העבודות האלה. לכן אומר רבנו הארי הקדוש בשער הכוונות, בספר שנקרא שער הכוונות, דרוש א' בענייני פסח, הוא אומר, וכבר ידוע שאין היצר הרע נאחז דווקא בנשמות קדושות ועצומות מאוד מאוד. זה הלשון של רבנו הארי שם, בשער הכוונות. ולכן אם אנחנו רואים בן אדם שלא מתנהג בסדר, אם זה אפשרי, אדרבה, נעזור לו, נעיר לו גם, נעיר לו בעין, נעיר לו באלף, נחזק אותו, שיתמודד עם זה, אבל אסור לדון אותו לקף חובה. מדוע אסור לדון אותו לקף חובה? כי חז"ל אומרים, אתה לא יודע את השורש שלו. זה הכוונה, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. מה זה מקומו? מה הכוונה עד שתגיע למקומו? הכוונה עד שלא תדע את השורש של האדם הזה, באדם הראשון, בשורשי כל הנשמות, כל הגלגולים שעברו עליו, כל הניסיונות שעברו עליו מאז שהוא נברא, ועד הרגע הזה, אם אתה לא יודע את זה, אסור לך לדון אותו. ומי יודע כאלה דברים? רבנו, הרי הקדוש, משה רבנו ידעו את זה. אנחנו יכולים לדעת כאלה דברים, אבל בקושי יודעים איך קוראים לשני, אנחנו כבר דנים אותו לקף חובה. אז לכן, זה עומק הדבר. זה מה שהתורה אומרת, תמשיכו הערה מהחמישים שערי קדושה, שזה הדעת העילה, 50 יום, תאירו, תספרו 50 יום, תאירו מהדעת העילה, אל תוך המציאות שלנו, לתוך 49 שערי קדושה, תאירו את האור של הדעת העליונה, שזה האור של האחדות, זה האור של השלום. ובין אדם לחברו, בעניין של בין אדם לחברו, זה לדעת את היסוד העמוק הזה. אסור לנו לדון אף אדם לקו חובה. ומה זה אף אדם? אז רבנו אמר את התורה שעליה הוא אמר שצריך ללכת איתה עד ביד משיח צדקנו, תורה ראש פי ב', אז אמרה לאלוקי בעודי. אז רבנו אומר שמה, ואפילו מישהו רשע גמור, צריך לחפש בו עוד מעט טוב, ששמה הוא לא רשע. לחפש נקודות טובות אפילו במישהו רשע גמור. ועל ידי זה רבנו אומר שם בתורה, כשאנחנו הולכים עם הדעת הזאת, עם הדעת העליונה הזאת של לעשות שלום, מכיוון שאנחנו באמת לא יודעים מה הניסיונות של כל אחד, ומה הוא היה צריך לעבור כל אחד, ומה הוא צריך לתקן, ועד הרבה יכול להיות שאתה רואה אותו, אתה רואה אותו מסתובב ברחובות, מטורלל כזה, מסובב לגמרי, יכול להיות, זה פרי הארץ אומר, יכול להיות, ככה אומר, יכול להיות שתיקח צדיק גמור, ותשים אותו בניסיונות של הבן אדם הזה, הוא יעשה פי אלף עבירות ממנו. מדוע? כי הצדיק הגמור לא יכול בכלל לרדת למקום כזה. ככה אומר פרי הארץ. וזה דעת גדולה מאוד, ללמוד להסתכל על הדברים. לכן רבנו אומר, ככל שאנחנו קונים את הדעת הזאת, אנחנו מזכים את כל ישראל. אנחנו יכולים בדעת הזאת, רבנו אומר את זה, בדעת הזאת אפשר להחזיר את כולם בתשובה. כי כל מה שאדם חוזר בתשובה, יש לפעמים, מה שאדם לא חוזר בתשובה, שעדיין לא הסתכלנו עליו בעין טובה. אם נדע להסתכל עליו בעין טובה, אומר רבנו, זה מכניס בו הרהורי תשובה. עצם העובדה שאתה מסתכל עליו בעין טובה, זה מעורר אותו להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה דבר נורא מאוד, שאם היינו יכולים לדון, ללמוד את הדעת הזאת, כל פעם להעמיק בזה ולהתבונן בזה ולהתפלל שנזכה לזה, על ידי זה, אולי זה מה שהזוהר אומר, אם היה מניין אחד, חדה בי כנישתה, הזוהר הקדוש אומר, אם היה מניין אחד בעם ישראל, היה אפשר להביא את משיח צדקנו. אז איזה מניין צריך? מניין של עין טובה. מניין של אנשים, 10 אנשים שיכולים לדון את כל העולם לכף זכות. אם היה כזה מניין, אז היה אפשר כבר להביא את הגאולה. אז זה נקרא בחינה אחת להמשיך מהדעת העליונה, מ-50 שערי קדושה, להמשיך דעת כזאת שעושה שלום. אז קודם כל, לעשות שלום בין אדם לחברו. ועל ידי הדרך הזאת,
שהצדיקים מגלים לנו, בפרט בדורות האחרונים, שצריך לכל העבודה שלנו, אחד היסודות הגדולים של העבודה שלנו, זה לעשות שלום בין אדם לחברו, זה הנקודה הזאת. אז עכשיו נקיים את הדיבור של רבנו. רבנו אמר שצריך אפילו במישהו רשע גמור לחפש בו עוד איזה נקודה טובה. אז קודם כל אנחנו לא יודעים אם זה רשע גמור. לא ידוע לנו. אבל אנחנו מאמינים באמונה שלמה שיאיר לפיד בעזרת השם עוד כמה ימים מתחיל לעשות התבודדות, והוא יבוא, יתחילו לעבור עליו צמצומים, והוא יבוא לביבי, לתניהו, יגיד לו, ביבי, אני לא יודע מה עובר עליי, איזה חושך, איזה צמצום. אז ביבי יגיד לו, יאיר, תשמע, תיקח משיבת נפש, זה דיבורים של התחזקות של רבי נתן ורבנו, וביבי יגיד לו, תשמע, אתה חייב לקרוא כל יום שניים, שלושה עמודים של משיבת נפש. אז זה לא יהיה לו ברירה, הוא ילך, הוא יקרא, יחזור, הוא יביא לו, אומר לו, מה, ממש התחזקתי, ממש התעוררתי, ברוך השם, חזרתי לעצמי. אז זה ודאי שכולם, כל יהודי בסופו של דבר יגיע ללמוד את משיבת נפש. אז זה הבחינה הראשונה להמשיך מהדעת העליונה.